בוקר טוב, שלום וברוכים הבאים למרוץ המיליון. אתם עומדים להשתתף במרוץ סוחר. עוצר נשימה, חובק ארצות, ותיוודעו לתרבויות שונות, נופים מרהיבים, מנהגים חדשים. אתם עומדים להוכיח לעצמכם ולכל העולם ששום דבר לא יכול לעמוד בפני רצון. בנוסף, תוכלו לזכות במיליון שקלים מתנת. רגע, איפה הזוג הרביעי? כן, שנייה, אני איתם, שנייה. עומר, מלכה! הלו, אתם הזוג האחרון, איפה אתם? וואלה, הם לא פה. רגע, הלו, הנה, נו. עומר! קרוב, המרוץ התחיל, קרוב. קרוב מהארון הזה, נו, קרוב, סטלן, קרוב. הנה, השני, הנה. מלכה, המרוץ התחיל, מלכה, המרוץ התחיל, קח את הפדק. שודד! הלו! שודד! זהר. תומים. ידעתי שלא הייתי צריך לסמוך על השני דפרים האלה. טוב, יאללה, מוכנים? צאו לדרך! צאו לדרך, מה? יאללה! עומר! הנה, מרוץ המיליון, שרחנו! תראו את הקו פוקימונים אתמול בלילה. דווקא אני התחברתי. מה זה? אתה לא מבין מה חלמתי שאני שורד, אני חייב בצבי נינג'ה. סטופ! עליכם להגיע ליעד הראשון, בו מחכות לכם מכוניות ועונש קטן בגלל העיכוב. נו. יאללה, בוא. C'est là mon frère! Prends-le! Vas-y! Tais-toi! Mais prends-le, je te dis! Mais prends-le, putain! Vas-y, toi t'es bête ou quoi? Vas-y, passe! On a trouvé! Mais c'est du chinois, c'est quoi ça? Eh oh, mais une feuille! Mais non! Une feuille. Attends. אדוני הנכבד, אתה מבין? זה עברית, זה קורס. פרנץ'. אתה יודע? כן? אז תקרא. כן. עליכם להגיע לחדר האוכל, שם יצפה לכם מבצע. רגע. Comment tu fais pour manger? C'est dégueulasse. Ceux-là ils arrivent, c'est dégueulasse. Ils sont fous. Arrête de vomir, c'est dégueulasse. C'est dégueulasse, c'est pas bon. Non, regarde. Yalla, smoke. On a fini. Fini. C'est maquille, c'est mal, c'est Barbina. C'est où? Je sais pas c'est où. Je sais ce que c'est. Faut demander à quelqu'un. Vous savez c'est où le point final? Point. Zéro. Finish. Fin. La ils sont fous, ils comprennent rien. Moi je te dis c'est par là. Dis-moi de l'autre côté maintenant. C'est pas là, ici c'est par là. Ici c'est par là, viens, je te dis. Mais viens. אדיר, והדבר הלא מוגדר פה, אתם הזוג שהגעתם במקום הראשון. אבא שמעון גוד בהאולי, הנה נתעלה ללם. אורן ואוזנה,
אתם הזוג שהגיע במקום השני. השני זורם, לא? בטח שנפרדני, לא זורם. תן לו גם, אתה רוצה סיגריה? סיגריה מנחה. למרות שהפסקתי לעשן, אבל וואלה... זורם אחי חיים רק פעם אחת. Pas possible, on a toujours pas trouvé, hein. C'est sûr que c'est... Je crois que c'est par là-bas. Ici, mais t'es là! Je t'avais dit! Putain, je t'ai dit que t'es ici, moi! אתם הזוג שהגיע במקום השלישי. עליי, עליי, תסתכל עליי, עליי, עליי. בוא. Alors on va gagner. Ouais, je te dis, c'est bon, il est bien. חיים ורפאל. לצערי אתם הזוג שהגיע במקום האחרון. תורגמן לשני סכומים.